הודעה א', מחר מגיעים, שבוע ישיבה, הרבה, אנא לקבל אותם בסבר פנים יפות, שיהיה להם נעים ונוח, הכנסת אורחים, מצווה גדולה. וגם צריך מתנדבים, אנא מתנדבים לפנות לאברהם סיידמן. הודעה ב', תזכורת, יום ד' בשעה 18 בא הרב הראשי לישראל, אנא להיות פה כולם ואפילו להביא אחרים, זה כבוד הרב הראשי, שהוא לא רק רב ראשי של 7 מיליון אנשים, אלא הוא הרב הראשי של מדינת ישראל. כלומר, הרבנות במובן הממלכתי. דבר, וזה כבוד הישיבה, שיהיו פה הרבה אנשים, וגם להביא חברים, כבוד הרב קוק, שייסד את הרבנות הראשית, אברכים להישאר וכו'. הודעה ג', מה מברכים על שניצל תירס? אדמה, כי זה ניכר, התירס ניכר והקמח הוא להדביק. אמנם אם יש קמח, לא יודע קמח מה זה אגב, כל פנים זה קמח מני דגן ודברים אחרים, העיקר כמידי הדגן, אבל פה ברור שזה כדי להדביק. לכן מברכים בורא פרי האדמה. שאלה, האם גבר צריך ללבוש חולצה עם שרוולים ארוכים? והשאלה מתחלקת לשניים, כל היום או לתפילה. כידוע לתפילה צריך בגדים מיוחדים, כמו שכתוב בגמרא ברכות דף ו', רבי יהודה מציין נפשי, רש"י מקשט עצמו לכבוד התפילה, היה לובש בגדים יפים. בגדים יפים כמו לפני מלך. אם לפני מלך אתה לובש בגדים יפים, קל וחומר, מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. וכך פוסק הרמב״ם מלכות תפילה. שבפרק ה', שדרך חכמים ותלמידיהם לא להתפלל אלא כשהם עטופים, מכוסים כל הגוף. וגם השולחן ערוך לפני הלכות תפילה. החרדים מאוד מקפידים על זה, לתפילה לובשים מעיל, מעיל ארוך, כובע,
וכן הלאה. במשנה ברורה הוא אומר, צריך לתפילה לחבוש כובע כדרך שהולך ברחוב, כי כן הדרך לעמוד בפני אנשים חשובים. אם כן, אתה צריך בתפילה להיות לבוש כמו כשאתה עומד מול אנשים חשובים. שר, ראש ממשלה, אני לא יודע, אנשים חשובים. אם כן, זה תלוי במנהג המקום. אם עומדים בפני אנשים חשובים יחף, צריך להתפלל יחף. אם עומדים בנעליים, צריך נעליים. גרביים עם סנדלים, בלי סנדלים. אגב, הדין הזה זה לא רק בבית הכנסת. זה גם מי שמתפלל לבד בבית. הלך לישון, אוי, שכחתי מעריב. אתה לא יכול להתפלל בפיג'מה. אדם לא עומד מול מלך אדם חשוב בפיג'מה. כמובן, אם הברירה היא או להתפלל בפיג'מה או להתפלל בכלל, עדיף להתפלל בפיג'מה, ברור. אבל שרי בגדים מכובדים, גם כשהוא בבית. כי הקדוש ברוך הוא מלא כל הארץ כבודו. היכון לקראת אלוקיך. אמנם, הרמב״ם כותב שזה לא לעיכובה. כלומר, אם התפללת בבגד לא ראוי לעמוד בפני אדם חשוב, יצאת ידי חובה. אבל לכתחילה צריך בגדים חשובים. אז לגבי השרוולים, אדם עומד בפני אדם חשוב, תלוי איפה, אבל נגיד נכנס לכנסת, עם שרוולים קצרים, אז זה בסדר. אם כי יש אמרו, תלוי כמה קצר וכולו. עד המרפק, מעבר למרפק, כולל המרפק, קשה לצמצם בדינים כאלה. וקל וחומר שאי אפשר להתפלל במכנסיים קצרות. לא מדבר על ילד בן שש, כי ודאי אדם לא עומד לפני מלך במכנסיים קצרות. גם במדינת ישראל, מי שיכנס לכנסת עם מכנסיים קצרות, יגלגלו אותו מכל המדרגות. זה ברור. לא מדבר על ילד קטן. לכן אי אפשר להתפלל במכנסיים קצרות. אי אפשר להתפלל שכחתי איך זה נקרא, בסנדלים מפלסטי. לא, יש כפכפים. אדם לא עומד מול מלך בכפכפים מפלסטי עם כזה רצועה. גם קרוקס זה לא בטוח שעומד בפני מלך. יש גם אומרים שמי שהולך עם סנדלים בלי גרביים, הוא צריך לרחוץ את הרגליים לפני התפילה. כי נפסק שלפני התפילה אדם רוחץ פניו, ידיו ורגליו. ידיו אנחנו נוהגים ככה. פנים לא. למה? הן נקיות. אנחנו לא עובדים במכרה, פחם. הפנים נקיות. אבל הרגליים לא בהכרח נקיות. יש אבק, אבק דרכים. אולי לא, אולי כן. תלוי במציאות. יש אומרים, מי שהולך עם סנדלים בגרביים, צריך לרחוץ רגליים. אני לא יודע אם בכנסת מותר להיכנס עם סנדלים בלי גרביים. מה? היה נכנס והפעם עצרו אותו. אני לא זוכר. אני לא הולך כל יום שם. אני עסוק בדברים יותר חשובים. כל זה נאמר בתפילה. צריך בגדים מכובדים, מסודרים, יפים, שעומדים איתם מול אדם חשוב, מלך, שר וכן הלאה.
זה לגבי תפילה. ומה לגבי כל היום? האם אפשר שרוול קצר? הרב משה פיינשטיין אומר שכן, בשתי מקומות. גם הרב חיים זוננפלד גם אומר, אפשר. יש גם תלמידי חכמים, הולכים עם מעיל ארוך, מורידים את המעיל ארוך, יש להם חולצה עם שרוול קצר. כי בימינו זה מכובד, שרוול קצר. פעם לא היה מכובד. זה בספר פלא יועץ, ערך אכילה. הוא אומר שרבי ישראל נג'רה, בעל יריבון, היה משורר שירים מופלאים, ומלאכים היו יורדים מן השמיים ומקשיבים. ויום אחד נתגלו זרועותיו, זאת אומרת, היו לו שרוולים ארוכים, אבל זה זז, ברחו כל המלאכים. איך הוא יודע? האריז"ל ראה ברוח הקודש מרחוק, ושלח להודיעו, תודיעו לו, שבגלל שנתגלו לו הידיים, המלאכים שהיו ברחו. כלומר, לכתחילה זה מה שצריך. רבנו הרב צבודה, הוא הקפיד ששליח ציבור לפחות יהיו לו שרוולים ארוכים. היה כזה, לא היה מעליב ועושים עניינים, מושך. גם כשלא היה שליח ציבור. היה כזה מושך. לא היה מטיף מוסר ולא מעליב, אלא מושך את השרוול. היה אומר, מה אתה רוצה? אישה, שרוול ארוך, רב, רבנית, שרוול ארוך, והרב, שרוול קצר, מה זה? הוא לא רצה שילכו עם שרוולים ארוכים. מכנסיים שרוולים קצרים, מכנסיים קצרות בכלל, לא עלה על הדעת. לכן, הרמב״ם כותב בהלכות דעות, שתלמידי חכמים לא יגלו טפח מגופם. אמנם אנחנו לא תלמידי חכמים, אבל יש דברים, כשהרמב״ם כותב תלמידי חכמים, זה דווקא תלמידי חכמים, ומי שנוהג ככה זה יוהרה. יש דברים, הוא כותב תלמידי חכמים. אבל אנחנו מבינים שכל אחד צריך לעשות את זה. אבל תלמיד חכמים, אם הוא לא עושה את זה, אז זה חילול השם. הוא אומר, לא יגלו טפח מגופם ומראשם. כלומר, לא שרוול קצר, לא סנדלים פתוחות, לא פתח צוואר שני כפתורים, לא פתח אחורי, אחורה, חולצה כזאת נופלת, וכיסוי ראש גדול. לא לגלות טפח מן הראש. הראש זה השיער. הפנים אין בעיה. ככה כותב הרמב״ם. המשנה ברורה אגב כותב בהתחלה ללבוש גרביים תחת הסדין. כי אסור לרדת בגרביים. תחת הסדין זה אין בעיה. אני מחוזה בסדין. אבל אתה יוצא מהסדין בלי גרביים? לא. השולחן ערוך מביא בהתחלה. בית, סעיף בית. גם אם אתה לבד, ובחדר, ובחושך, כי הקדוש ברוך הוא מלא כל הארץ כבודו. מיכל בת שאול נזפה בדוד. כי כשהוא רקד, עלה לו השרוול. עלה לו השרוול, אין הכוונה מהמרפק. אלא בבית שאול לא ראו, לא עקב ולא גודל. כלומר, הלכו עם שרוול כזה, שכיסה את הגודל.
וכשהוא רקד, זה עלה ככה. ועל זה הוא ננזף על ידי מיכל. לא, תגיד, איך אפשר לתפקד ככה? מה זה פה? תיאטרון, בובות, מה זה? אני לא יודע, אבל עובדה ששאול ניצח במלחמות ככה. אז כנראה זה אפשרי. לא ראו, לא עקב ולא גודל. ושאול בעצמו, כשדוד נכנס למערה, ושאול נכנס לעשות צרכיו עמוק, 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 התכסה, כיסוי על כיסוי על כיסוי על כיסוי, דוד כמעט התעלף מהצניעות של שאול המלך. לכן, כמה שאפשר, לא לגלות טפח. המתנגדים נהגו לפתוח את הכפתור העליון. החסידים לסגור את הכפתור העליון. מחלוקת הפוסקים. נשים, גם הכפתור העליון אסור. כי נשים אסור לגלות את הגומה פה, יש גומה. מותר לגלות את הראש, אסור לגלות את הגוף. הגומה היא שייכת לצוואר או לגוף. מחלוקת. היא באמצע. לכן זה מחלוקת. יש אומרים, צריך לחסות עד הגומה, והגומה עצמה יכולה להיות מגולה, כי הגומה היא מן הגוף. כמו שאומרים, לא, הגומה היא מן הצוואר. צריך לחסות עד החלק העליון של הגומה. הצוואר עצמו הוא מהראש. אף על פי שהיו גם אופנות של נשים לחסות את הצוואר גם. יש גם סוודרים כאלה, גלו גלו וכולו, חסות את הצוואר. אבל זה לגבי נשים. נשים מאחורה צריך לחסות עד החוליה העליונה. אבל גם גברים צריך צניעות. כמה שאפשר לחסות את הגוף. אגב, בגד צמוד זה נקרא לא מכוסה. מכנסיים צמודות, חולצת טריקו צמודה, זה לא מכוסה. כי רואים צורת הגוף. איפה זה כתוב? זה לא כתוב, כי כל אחד מבין את זה. בכל זאת זה כתוב. השח אומר, כשאבל קורא את הבגד, הוא קורא את הבגד העליון, אישה משאירה את הבגד למטה, אבל לא גופיה צמודה. כי רואים איזה טיפה של גופיה צמודה, זה כאילו לא מכוסה. בגד צמוד, זה לא נקרא כיסוי. צריך בגד רחב. חולצה רחבה, מכנסיים רחבות, וכן הלאה. בקיצור, צריך כמה שאפשר לחסות את הגוף. שמה תאמרו, חם לי. נסכן, חם לו. פעם שמעתי שיחה, שאיש אמר לאישה, מה את הולכת עם בגדים כאלה? חם לי. וכשאני חייל, אני הולך ללחם כמו הבריטים, עם מכנסיים קצרות, בגלל שחם לי? לא. אז גם החייל. אבל החייל קונים לו דרייפיט. תקנה לך דרייפיט. מה אכפת לי? אם זה דרייפיט או לא דרייפיט. דרייפיט, ציצית, מחלוקת הפוסקים. כי זה סינתטי, כן? כשיש תפילין אי אפשר להוריד את השרוול. איך אני מוריד את השרוול כל בוקר יש לי תפילין? אני רוצה להגיד לך שרוול צר ואויב. צריך שרוול רחב. אז אפשר תפילין. נו מה נעשה? כשנכנסים לים, הים זה מקום שהולכים מבגד ים. השם זה צנוע, כמו מקלחת. לא חייבים להתקלח עם בגדים, אבל בשביל היינו חייבים, הם מתקלחים בגדים.
תחת הבגדים, כמו בית חולים לפעמים, צריך לנקות בן אדם, מנקים אותו תחת הפיג'מה. אבל שם זה הדרך. אבל אמרו הפוסקים, כשאתה יוצא מן הים, ואתה יושב על החוף, ומדבר איזה מצווה, איזה מפלגה להצביע, שזה קשה מאוד להחליט. איזה מפלגה לא להצביע, זה, לא קשה, זה עוד יותר קשה להחליט, כי זה כולם. אז אי אפשר להיות בלי בגדים. לא מדבר, יוצא שתי דקות כדי לנשום אוויר, אבל אם לא, אתה עושה שם פיקניק על הים, צריך להיות לבוש. כן. אז זה לא טוב אם היא צמודה, אמרנו, זה לא טוב. צמוד זה כמו לא מכוסה. אבל ודאי יותר טוב צמוד מאשר שום דבר. נו, בוודאי. בטיול לא, כי אפשר לטיין עם מכנסיים ארוכים. אני זוכר, טיילנו במדבר 40 שנה עם בגד ארוך. וצהל מטייל עשרות קילומטרים, מכנסיים ארוכות, והוא מנצח בקרב, עליו המכנסיים. למה הבריטים היו פה עם מכנסיים קצרות? אני לא יודע, זה בריטים. הרב, בתשעה באב, יום כיפור, שאסור נעליים, מותר להתפלל בגרביים? כן, יש אומרים שביום הכיפורים, כיוון שאסור נעליים, אז גרביים זה בגד בפני מלך. גם יבוא המלך, ככה יתפללו. אז באותו יום, זה, או בתשע באב, זה נקרא מכובד. אם היינו חברי כנסת, אז כולם, אם צריכים להתנהג כמו שמתנהגים בכנסת, שכולם גם יהיו קבוצה מופתרת, גם טריקו ארוכה, זה לכאורה לא מספיק. כי בכנסת לא מסתובבים, ככל שזה מותר, אבל לא צריך. אני, אין לי מושג איך מסתובבים בכנסת, אבל זה כנימית הנכון. אני לא יודע. צריך, היו אנשים שלא נתנו להיכנס. לפעמים תיירים מחוץ לארץ מכובדים, לא נתנו להם להיכנס שם. כי אף על פי שבארצם היה מכובד, פה זה לא מכובד. טוב. אפשר גם לחשוב על זה, מלך שנפגש עם איתו שלוש פעמים ביום, ואז אפשר יותר להקל בבידוד? זה הקושי הידועה. שאדם אומר, אני נפגש עם הקדוש ברוך הוא, כל יום שלוש פעמים. אז הוא חבר שלי מהסניף. זה לא ככה. אותו דבר הכותל. הכותל צריך חרדת קודש ופחד אימים. אבל אנחנו עוברים כל יום שם, אז שוכחים שזה כותל של הר הבית, אז זה חמור מאוד. אסור. וגם התפילה התפלל שלוש פעמים ביום. אז צריך חרדת קודש, פחד אימים שלוש פעמים ביום. לא. אבל אני אין לי. אז לכן צריך הכנות לתפילה. תמיד יש הכנות, אשרי, פסוקי דזמרה, כדי להיכנס בפחד אימים. אני לא מתכוון מצד זה שנניח בין ראש הממשלה, ואדם שעובד איתו כל יום, לא נראה לי מתלבש כמו באדם שנפגש איתו פעם בשנה. זה לא משנה. תראה, אין לי חוקים מה עושה סגן יושב או עוזר של ראש הממשלה, אבל גם הוא צריך להתנהג בצורה מכובדת. בוודאי. הוא לא יכול להסתובב שם ולא יודע מה. זה לא בסדר, גם אם ראש הממשלה מוחל על זה. טוב, גם אמרנו את השאלה. יש את השאלות. שאלה ראשונה על החוף. המוסכמות החברתיות בגלישה במים זה אותן מוסכמות כמו על החוף עצמו. לא. כל אחד מבין שאם אני רוצה לשחות, שוחים בלי בגדים, אי אפשר עם בגדים. זה מפריע, זה לא נוח. זה לא עובר אחד לא שוחים. לכן זה בסדר. אבל החוף, זה לא ים, החוף זה מקום רגיל. זה לא עניין של מוסכמות. אם יהיה מוסכמות ללכת ברחוב בבגד ים, נלך בבגד ים. כן. איך הוא אומר, לגבי השרוול, לגבי השרוול הקצר, אמרו לחזון איש, אנשים הולכים ברחוב עם שרוול קצר, אז הוא אמר, נו,
לא זוכר את הביטוי. ורג, ורגייט משיגן עם גס, הרויז עם גס, בגלל מישהו יוצא כמו מטורף ברחוב ככה, אז זה כבר האמת? משיגן, הבנתם, משוגע. משיגן עם גס, גס זה רחוב, משהו כזה אמר. מה זה משיגן? משיגן. אז אתה צריך לעשות כמו אותו. לא, עכשיו יש יותר אנשים משיגן עם גס. יש גם יותר גס. לא גס, זה רחוב, יש יותר רחובות. נבנתה ארץ ישראל, יש יותר יהודים, אז יש יותר משיגן. ברוך השם. מה, עוד פעם? אדם צריך ויטמין D, שזה בא מהשמש. מי שמחוסה מכף רגל ועד ראש, האור שלו לא קולט ויטמין D. זה בעיה. אז אבל צריך לחפש הזדמנויות להיות מול השמש. בחלון, במרפסת, על הגג, לספוג שמש על הפנים. זה נכון. הדבר הזה. זה נצרך. אפשר גם לקחת כדורים, ויטמין D, אבל עדיף. לקבל, כן. אין פה שמש. אם אתה הולך במיוחד למרפסת כדי לספוג שמש, אתה יכול להרים את השרוול. לא עד כדי כך. רבינו הרב ציודה, הוא היה ישן עם השמיכה, מכסה את כל הגוף ולבוש עם כל הבגדים בגלל הצניעות. כל הבגדים הרגילים. לא גילה שום דבר, גם בשינה. טוב. בקיצור, לדאוג שהנושא הזה יהיה מכוסה. כן, אף על פי שזה לא נצרך. אי אפשר לעשות ספורט עם חולצה ארוכה. למשל, ביפן, יש המומחים לג'ודו, ג'ו-ג'יצו, ועוד מילים שאני לא מצליח לבטא. והחליפת ג'ודו היא עם שרוולים ארוכים. והם יודעים להילחם. אתה לא מאמין לי, אני אביא לך אחד ונראה אותך. מה, בגלל שיש לו שרוול ארוך, הוא לא יכול לעשות מהשני קציץ? מה? זה עוד דוגמה. אנחנו פוסקים כמותם לגבי השרוולים. לא לגבי פתיחה. פתיחה פוסקים על אפי אחרים. כל דבר זה. המה ה? סומו. סומו זה שמנים כאלה? זה שמנים מבגד ים. אחד כזה הוא שוקל כמו 10 תלמידים פה, ב-20 שבושים. וזה קוראים לזה, לפי החזון איש, משיגן. ביי, בזה, בזה. מה שאני אפילו יועץ לסיפור על הערים, זה אסמכתה הלכתית. זה לא אסמכתה הלכתית, כי אין חובה לשיר זמירות, אין חובה שהמלאכים יבואו כשאתה שר זמירות, אלא זה כדי להסביר שיש בזה חיסרון, יש בזה חיסרון. עובדה ש... אתה שר זמירות, זה דברים קדושים. אז צריך להיות לבוש בצורה מתאימה. טוב, עד כאן היום.